איזה תעמולה משרד הבריאות עושה כדי שנלך להתחסן נגד שפעת החזירים? ב-15 בנובמבר שלח מנכ״ל משרד הבריאות חוזר לכל הרופאים בארץ, שבו הוא ממש מתחנן לפניהם להתחסן. שלום לדוקטור אריה אבני. שלום וברכה. מה אתה מבין מן המכתב שמנכ״ל משרד הבריאות שולח לעמיתי היקרים? אני פונה אליכם נוכח התפשטות מגפת השפעת H1N1. מה אתה מבין שם? מה אני מבין מזה? כן, כי אני רואה שם היסטריה. לא, אני מבין מזה שהוא במצוקה מאוד קשה, ויש... אני מקווה שהוא לא יגיע למצב של דיכאון. לא, היה אחד כזה, ואז נתנו לו אנטי-דיכאוני, והוא המשיך להיות שר. כן, מנכ״ל משרד, הוא כותב במכתב המנכ״ל, מאז תחילת מבצע החיסונים נצפה שיעור הענות גבוה לקבלת החיסון בקרב צוותים במרבית בתי החולים. אני סוף ציטוט. אז למה הוא מתחנן לפני הצוותים להתחסן? קודם כל, תסתכלי, זה לא נעים להגיד שהמנכ״ל של משרד הבריאות, שזה באמת משרה מאוד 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 מאודית, יכול לשקר במצח נחושה. אין לי ספק שבשאר הדברים, כמו לשלוח משלחת לתאיטי, הוא עשה עבודה מופלאה יותר מאשר ארצות הברית. כן. אבל ללא ספק פה הבחור משקר. זאת אומרת, אנחנו מבינים מזה בעצם שרופאים, ואנחנו גם שידרנו על כך בתוכנית המיוחדת שעשינו על חיסונים, רופאים ואחיות, רובם לא הולכים להתחסן. רובם, אני חושב שבסביבות 80% לא. כן. רופא הוא לא טיפש, רופא הוא לא טיפש. ואחותי לא טיפשה, זאת אומרת שהם יודעים שמשרד הבריאות נכנס לברור גדול, קנה מיליארד ביצים ועכשיו אף אחד לא אוכל, אז מה הוא יעשה עם הביצים? כן, ברור. יש להם בסל יותר מדי, ואז במקום להגיד, חבר'ה, פישלנו. כן. ואת מה הכי נחמד שמנכ״ל יקום ויגיד, חבר'ה, פישלתי. כן. טעיתי, כן. הושפעתי, חשבתי, קחו את המנות, הפסדנו 450 מיליון דולר, תאשימו אותי, תזרקו אותי, יש לי אומץ, כן. יש לי עוד עבודה. כן. אבל לא יכול לעשות זה, ולכן הוא משקר, ולכן הוא מתחנן, ולכן הוא מבקש, ולכן פשוט מזעזע. כן. הנה הנתונים, בוא נראה באמת עד כמה הפאניקה מוצדקת, כי הוא מדבר על פנדמיה. הנה הנתונים שמסר לנו משרד הבריאות, ותגיד לי מה דעתך. את בכלל יודעת מה זה פנדמיה? זה מגפה עולמית. מגפה עולמית, את יודעת מה זה מגפה עולמית? זאת אומרת ששוכבים עשרות מאות ואלפים חולים בתוך אוהלים, כי הם בתי חולים סתומים. אז בוא נראה את הנתונים. זה הבוקר, במשרד הבריאות. מדי שנה נפטרים בישראל בין 700 ל-1,000 איש ממחלת השפעת. השנה נפטרו משפעת החזירים 87 איש. מה אתה מבין מזה? כמו שאמרתי באחד השידורים הקודמים, שהשפעת הזאת היא השפעת הכי מטופשת, הכי מצחיקה, ובואי שוב פעם, אולי כן נתפוס אותו על שקר. כל החולים שמתו משפעת חזירים לא מתו משפעת חזירים, הם מתו כאשר בכיס היה להם גם 100 שקל וגם היה להם סימנים לשפעת. אבל הם מתו מסכרת קשה, מלחץ דם קשה, מטיפול סטרואידלי קשה, כולם היו מסובכים עד מעבר לראש. וזה שהייתה להם שפעת או 100 דולר או 100 שקל בכיס, זה לא קשור למוות. כן, ברור. גם אתה חושב כמו דוקטור אפי הלפרין, שהתראיין לפני איזה שבוע אצל ירון דקל ברשת ב', הוא מנהל מחלקה למחלות זיהומיות בבית החולים ביקור חולים, והוא אמר שהוא לא רץ להתחסן. הוא הסביר שבמרץ אפריל קראו לזה שפעת מקסיקו ונבהלו, אחר כך התברר שהמחלה הזו פחות מסוכנת ממה שחשבו, ודווקא בסוף אוקטובר כשהחיסונים הגיעו לארץ, אז עוד פעם המחלה הפכה למחלה מסוכנת. והוא אומר שמשרד הבריאות קנה תרכיבי חיסון שהוגדרו בעייתיים, ולכן לא אושרו על ידי משרד הבריאות האמריקאי, והוא לא רואה, הוא באופן אישי, דוקטור אפי הלפרין, לא רואה סיבה לרוץ ולהתחסן. גם אתה חושב שהחיסונים בעייתיים? אני אגיד לך שני דברים. א', החיסון הזה מיותר מלכתחילה. יש לו שני סוגים. יש אחד שבו נמצאים, הוא נמצא בכזה בקבוק גדול שממנו לוקחים לכמה חבר'ה ביחד. כן. ויש מזריקים שכל אחד הוא אישי, ובחלק המזריק האישי זה מזריק שיש בו, שלא הוסיפו לו חלק מהדברים הרעים. ולכן הוא יקר, ולכן ניתן לכל ה-high society. למשל, אם הסתכל טוב, לסגן שר הבריאות המכובד לא נתנו מהבקבוק שנתנים אותו לעם ישראל.
Let's Fuck the Nation. כן. שם כפרה עליו, הוא קיבל מהחיסון היקר, שבינינו גם היה מיותר, שהוא עולה הרבה כסף, והוא למעשה ללא כל... דוקטור אבני. כן. אתה יודע מה אנחנו החלטנו כאן באולפן? יעקב פרוינד, הטכנאי המהולל שלנו ואנחנו? החלטנו שטיפלו בך, משרד הבריאות הקשיב לשידור ומיד ניתק את השיחה. לא, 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 זה היה סתם ברק אקראי שהגיע מים התיכון, שני עננים עשו בום. אנחנו סתם חשדנים. לא, משרד הבריאות הוא משרד ידידותי. מה זה ידידותי? הוא שדואג לבריאותי, ולכן הוא אומר לי, אל תסתכן, תתחסן. הבנתי. ואני צוחק לאורך. רק בוא נסיים את ההסבר הזה על הבקבוק המשותף והבקבוקים הקטנים האלה. כן. אתה אומר שאת רובנו מחסנים מהבקבוק המשותף, שהוא עם האג'וונטים. זה עם הכספית. הוא עם האג'וונטים והכספית. בטח. כן. נשים הרות וילדים קטנים מקבלים את זה מהבקבוקים הקטנים, כל אחד את הבקבוק שלו, וזה בלי האג'וונט. אני חושב שזה ישר, אני לא יודע איך הם מביאים את זה היום. אני חושב, בקיצור, יש אחד עם, אחד בלי. כן. הבלי עולה הרבה כסף, והאם הוא העממי. ברור, כן. הוא ניתן לכולנו. ודרך אגב, כל הסיפור על זה שאין לו תופעות לוואי, עוד שקר, אבל לא חשוב, לא נוותר להם. תופעות לוואי יכולות להופיע גם אחרי 3, 6, 10 חודשים. כן. כן, ברור. גם אמר את זה הדוקטור אלפרין. בוודאי, בוודאי. כולם תסתכלי. אחד, אני לא זוכרת כמה אנשים נפגעים מן החיסון. מה את אומרת? הוא אומר, דוקטור אלפרין, מבית החולים מיקור חולים, באמת אמר אז במשדר הוא, שאחד, אני לא זוכרת מכמה, מאיזה מספר הוא אמר, נפגעים מהחיסון עצמו. כן, כן, כן. תשמעי, גם דיווחים מגרמניה, דיווחים מארצות הברית, על אנשים שמתו. אבל זה הוא לא יספר לנו. כן, ברור. אז אתה נשאר בעמדתך, המכתב הזה לא משכנע, אתה רופא, אתה רופא בעצם כשדוקטור איתן חי-עם ממשרד הבריאות פונה אל עמיתי היקרים, אל הרופאים ואל האחיות, בעצם הוא מתכוון גם אליך, אתה לא משתכנע מהמכתב הזה, אתה לא רץ להתחסן. לא. אין מצב. בסדר. דוקטור אבני, אנחנו נמשיך לדבר על החיסונים ועל הבריאות בתוכנית שלנו, בריאות שלמה. מה? השפעת? מה, כל החורף הזה ייגמר ולא יהיה יותר שפעת, ואנחנו נשארים עם עוד שטות. הם נשארו, בדיוק. זו הייתה עוד שטות, כמו שפעת עופות ושפעת, אני יודע, תרנגולות ושפעת מה שהם מצאו. המחלה הזאת היא מחלה מצחיקה, ואני רק רוצה להגיד משפט אחד. ברגע שאדם קיבל שפעת, שיגיד תודה ויבדוק את עצמו. אם השפעת חלפה תוך יומיים, הוא במצב חיסוני מצוין. אם היא חלפה תוך שבוע, הוא במצב חיסוני בינוני, שיקח שום, ויטמין D ועוד כמה דברים, ויסלק את מוצרי החלב והלחם, חיטה שאני מבקש כל פעם. כן. זה הכל. המחלה מאפשרת לי לדעת באיזה מצב חיסוני אני נמצא. אז לא להיבהל ממנה. מה פתאום? להיכנס למיטה, מרק עוף, לשתות ולנוח. דוקטור אריה אבני, אני מאוד מודה לך. תודה, תודה, להתראות.